תשמע משהו חזק. זה משהו שהולך להעיף לך את הפנים. זה משהו שהיה לפני כמה שנים. אחי, אני לא יודע איך להתחיל עם זה. איך מתחילים? נהגתי לי בקלאסה באוטו החדש, שכחתי מהבסה, הייתי די נרגש. עצרה אותי שוטרת, ביקשה את הרישיון, נתתי לה ניירת וגם את הטלפון. המשכנו עוד הפעם בכביש של איילון, הפעם בלי מדים וגם בלי ביטחון. נסעתי על 200, עקבתי בשוליים, ואז באיתותי בלי מסמנת לא מתאים. תוכלי עליי לסמוך, בטלי לי את הדוח, למרות שאת שוטרת תוכלי עליי לסמוך, כי יש לך מימדים, את סקסית במדים. נדלקתי על שוטרת, הרסה לי את החיים. שכחתי מהקטע וחודש כבר עבר, קניתי לי סיגריות באמצע הכיכר. שמעתי הסירנה, היה לי קצת מוכר, חזרה לי השוטרת, שלפה מבט אכזר. ברחתי עם האוטו והיא כבר אחריי, עכשיו הכל הפוך כבר והיא דלוקה עליי. תודה. אני רק בודק, עצור. מה הלך פה? מה זה, טבח? אני באמת לא יודע. סליחה, נכנסתי על העכבר. 547 סתם. וואלו, מה יש לך? וואלו! הלאה, מה? נוחבל חנן יבדסה! מה זה? מה זה? תירגע. יוח. תוכלי עליי לסמוך, בטלי לי את הדוח, למרות שאת שוטרת תוכלי עליי לסמוך, כי יש לך מימדים, את סקסית במדים. רק שלמה. חבר'ה, אני אספר לכם קצת על עצמי. אני אוהב מאוד את אייל גולן.